היי לכולם וברוכים הבאים לבלוג של אמא עם טופי! טאדה! טופי, מה יש לך להגיד? מה יש לך להגיד להם? אל תתביישי, תספרי. תספרי להם, תספרי. יש לה ריח של גרביים. למה את כל הזמן מסריחה? למה את כל הזמן מסריחה? למה את סרח? אתמול הגעתי באינסטגרם ל80,000 עוקבים! 80,000 עוקבים באינסטגרם, אז הזמנתי עוגה, והלכתי לאסוף אותה, והיא כרגע במקרר. ואני הולכת לעשות איתה תמונה וסרטון שאני אוכל לעלות באינסטגרם שלי, ואם אתם עדיין לא עוקבים אחריי באינסטגרם, אז בואו תעזרו לי להגיע ל100. סתם, לא, סתם, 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 אני יודעת שאתם רק ביוטיוב, סתם. אז אני צריכה לעשות את זה, ואני צריכה להכין לילדות צהריים. היום אני הולכת להכין להם נקניקיות עם ניוקי. נקניקיות עם ניוקי. ניוקיקיות. נקניוקי. אוקיי, יש לי את זה. אוקיי, יש לנו את זה. ואז יש לי היום סטודיו. כן, יש לנו סטודיו. אני אגיע כבר לסטודיו, ואז מאור יוציא את הבנות מהצהרון ויביא אותם לסטודיו. זהו, ונראה לי כבר נגמר היום. אז מחר זה נר ראשון של חנוכה, ואנחנו מוזמנים לגיסתי, ואני אחראית על מגש הפירות. אז מחר בבוקר אני צריכה לצאת לקנות פירות, לעשות את המגש עצמו בעצם. אז בעצם, שימו לב, זה הוולוגמס הראשון שלנו. אני עדיין לא מבינה איך אומרים את זה, וולוגמס, לא יודעת, נזרום. אבל בגלל שאנחנו בחנוכה, אנחנו נמצא שם חדש. וולוקה. ולוג לחנוכה. חנו ולוג. מה אתם אומרים על חנו ולוג? חנו ולוג. זה נשמע לא רע. חנו ולוג. אמרתי את זה מספיק פעמים, זה עלה לי. זהו. חנו ולוג. מספר אחד יצא לדרך. איך אני מקשיבה לכם, הראתי עם טופי טיול עם חטיף. כל פעם שהיא תעשה בחוץ, תקבל חטיף. ואני ארים לה, אני אתחיל לשיר לה. אני אעשה לה פה קולולו של חינה, שהיא תבין שצריך לעשות בחוץ. וזהו. אתם יודעים כמה הספקתי מהבוקר, תראו כבר יש סיר על הגז. הגיע לי משלוחים מאלי אקספרס, איך השיער שלי נראה? זה ככה. הגיע לי משלוחים מאלי אקספרס, תקלו. כל זה הגיע לי מאלי אקספרס, אז פתחתי חבילות. כמובן שצילמתי גם ולוג לטיק טוק, הוא כבר עלה, הוא בטיק טוק. ועכשיו אני מכינה צהריים, בואו אני אראה לכם מה זה. יש לנו פה סיר של נקניקיות עם בצל שטיגנתי והרוטב שהכנתי. וכאן יש ניוקי שעומד להיכנס פנימה, ואז זה יהיה נקניוקי! אז הגיע לי עוד משלוח בדואר. ניצלתי את זה כדי ללכת לעשות טיול עם טופי. ואני קיבלתי משלוח, ובגלל שאני לא יכולה להתאפק אז כבר פתחתי אותו. זה איזה סל כביסה קטן חמוד שהזמנתי, שאני רוצה שהוא יהיה רק לתחתוני וגרביים כזה. תקשיבו איזה גשם התחיל פתאום ככה, בלי שום התראה מוקדמת. אני בדרך, אני אמורה לאסוף את גיא לפני שאנחנו הולכים לסטודיו, אבל יצאתי קצת לפני כדי להיכנס אליהם הביתה, רציתי לשבת קצת עם אחותי. אני אהיה אצלם קצת, ואז אני אקח את גיא ונמשיך משם לסטודיו. היום יש לנו עם שתי קבוצות, עם הגדולות ועם הגנים, הקטנטנות, גם אלמה ועדל היום השתתפו בשיעור. והקבוצה של הגדולות, אני רוצה בפברואר לצאת איתם לתחרות. אז אנחנו מתאמנות ממש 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 קשה, בגלל זה אני לא מספיקה כל כך לצלם אותם בשיעור, כי אני ממש עסוקה בלעשות להם ריקוד. ווואו, איזה גשם! הגעתי לבית ספר, הלכתי להדפיס כל מיני דברים שאני צריכה, והנה טייל ואילה מצטרפות אלינו לוולוג ביוטיוב. אתם יודעות איזה ולוג זה? זה חנו ולוג. חנו ולוג. חנו ולוג מספר אחד. מה יש לכם להגיד? הנה גם סול מצטרפת אלינו. שמה עושים היום? מתקדמים לתחרות, חמודים, מתקדמים... תגידו, אתם צריכות להעביר עכשיו בשורה בבקשה. לפחות ברבע שעה הראשונה של השיעור, כולם להוריד נעליים, שלא יהיה רטיבות בסטודיו. אם אתם תיכנסו כולם ככה עם הזה, הסטודיו יהיה חרבו דרבו. זהו. אתמול לא היו בוולוג, אז הנה אתם בוולוג.
מגלגלים נמוך ועכשיו חיוך. סלייד לימין, סלייד לשמאל, מגלגלים נמוך ועכשיו חיוך. שיהיה ילדה גדולה, תמיד אזכור את המילה. יש לי כוח לשנות, להקציב לחלומות. להיות רופא שחקנית, לוחמת ששור הגדדת. טוב, אנחנו חזרנו עכשיו הביתה, אדלי אוכלת, אני מרגנת, היא לא אכלה כלום אחרי הצהרון. אלמוש התאמנה היום, אז יפה בסטודיו, נכון? הייתי ילדה מקסימה היום בסטודיו, אני צריכה לארגן את הבית, קיבלתי היום מלא משלוחים, גם את זה, גם את זה. אני גם צריכה לקפל כביסה, וככה ייגמר לו היום הזה. ותודה שהייתם איתנו בחנו ולוג, ככה החלטתי, חנו ולוג. חנו ולוג, בחנו ולוג הראשון שלנו, וכל יום יעלה לנו ולוג בחופשת חנוכה. אז אם עדיין לא נרשמתם לערוץ ולא לחצתם על כפתור הפעמון ולא עשיתם לנו לייק לסרטון, זה הזמן בדיוק. אנחנו אוהבים אתכם מלא ונתראה בוולוג הבא.